שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד מושג חדש שנקרא וקטור קורדינטות. ובנוסף, נתחיל לסגור חובות משיעורים קודמים. מיד תראו למה אני מתכוונת. בואו נתחיל. הפעם אני רוצה להזכיר לכם את שוב את ההגדרה של בסיס. V הוא מרחב וקטורי נוצר סופית. קבוצה B שהיא V1 V2 עד VN נקראת בסיס, אם היא פורסת את V ובלתי תלויה לינארית. ומספר האיברים בבסיס זה המימד, מסמנים דים וי. וכמו שאמרתי, אנחנו נסגור חובות קודמים. אילו חובות? בואו נראה. זוכרים? כשאנחנו עובדים עם פולינומים, אנחנו כל הזמן לוקחים מקדמים, שמים במטריצה, עובדים, מחזירים חזרה לפולינומים. למה? הגיע הזמן לסגור את החשבון הזה. והנה עוד חשבון שאנחנו סוגרים. כשאנחנו עובדים עם מטריצות, אנחנו משטחים אותם לשורות של מטריצה אחרת. למה? גם את החוב הזה אנחנו נסגור בשיעור הזה ובשיעור הבא. אז בואו נראה. הנה ההגדרה שלנו. יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, ויש לי B שהוא V1 עד VN, בסיס של V. כמובן שאני לומדת מזה שהמימד של V הוא N, כי בבסיס שלי יש N וקטורים. אזי, לכל w ב-v קיימים סקלרים יחידים, Alpha 1 עד Alpha N בשדה, כך ש-w שווה ל-α1 ו-1 ועוד ועוד αn ו-n. שימו לב שעדיין לא הגדרתי שום דבר, רק ציינתי עובדות, שלכל וקטור w במרחב קיימים סקלרים יחידים, כך שהדבר הזה קורה. ואני שואלת, למה סקלרים כאלה קיימים? אהה, הם קיימים כי בסיס היא קבוצה פורסת. מה זה אומר פורסת? כל וקטור במרחב הוא צירוף לינארי של קבוצה פורסת. מאחר ובסיס היא קבוצה פורסת, כל וקטור במרחב הוא צירוף לינארי שלהם. ולמה? יחידים, למה האלפות האלה יחידות, או למה יש פה פתרון יחיד? נכון, כי b בלתי תלויה. זוכרים? למערכת יש פתרון יחיד, אם ורק אם, הקבוצה שאיתה אנחנו כותבים את הצירוף לינארי, היא בלתי תלויה לינארית. משפטים שראינו כבר מזמן. זהו, עכשיו העובדות ברורות. כל וקטור, קיימים סקלרים יחידים. כלומר, למערכת הזאת תמיד יש פתרון והוא יחיד. עכשיו נוכל להגדיר מושג חדש. וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B, שימו לב להי הידיעה, הבסיס B. בחרתי בסיס ואני בונה את וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B. איך אנחנו מסמנים אותו? w, סוגריים מרובעים ואינדקס b למטה. שווה לווקטור המקדמים בצירוף הלינארי. כלומר, הנה הצירוף הלינארי, אני בונה וקטור מהמקדמים של הצירוף הלינארי. הנה, ככה זה ייראה. וקטור הקורדינטות של w לפי הבסיס b הזה יהיה שווה אני לוקחת את המקדמים, אלפא אחד, אלפא שתיים, עד אלפא n, ובונה מזה וקטור. איפה הוקטור הזה נמצא? ב-fn. שורות כאלה, עיניות כאלה, נמצאות ב-fn. כי הסקלרים האלה נמצאים בשדה f, וכמה כאלה יש? n. לכן זה שייך ל-fn. ושוב, נשים לב שלכל וקטור w, הסקלרים קיימים והם יחידים, כלומר ברגע שנתתם לי w ונתתם לי בסיס, תמיד אפשר למצוא וקטור קורדינטות ויהיה לי תמיד רק אחד כזה. בואו נראה דוגמה. אני לוקחת את v להיות r3x, כלומר פולינומי ממעלה לכל היותר 3, עם מקדמים ממשיים, ואני לוקחת פולינום px כלשהו, 2 מינוס 4x ועוד 5x בריבוע מינוס 3x בשלישית. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה למצוא את וקטור הקורדינטות של px לפי הבסיס הסטנדרטי, E, 1x, x בריבוע, x בשלישית, לפי הבסיס B, ששווה ל-1 ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית, 1 ועוד x ועוד x בריבוע, 1 ועוד x, 1. שימו לב, בבסיס הזה יש לי 1 ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית, כל פולינום הבא, אחד החזקות של x, נופל. ואחרי זה, הכיוון ההפוך. אומרים לי שווקטור הקורדינטות של הפולינום gx לפי הבסיס b מסעיף ב' הוא 2, 1, 0, מינוס 2, נתנו לי את וקטור הקורדינטות, נתנו לי את הבסיס. ומה מבקשים ממני? למצוא את הפולינום עצמו. בהינתן פולינום ובסיס נמצא הקורדינטות, בהינתן קורדינטות ובסיס נמצא את הפולינום. אז בשביל לקבל את וקטור הקורדינטות, אני צריכה לכתוב את הפולינום שלי PX באמצעות הבסיס הנתון, הסטנדרטי. רגע, את זה אנחנו יודעים לעשות מיידית, איך כותבים 2 מינוס 4x ועוד 5x בריבוע, מינוס 3x בשלישית, באמצעות 1x, x בריבוע, x בשלישית, כמו שזה בדיוק כתוב. פעמיים 1, מינוס 4 פעמים x, 5 פעמים x בריבוע, מינוס 3 פעמים x בשלישית. ולכן, וקטור הקורדינטות של p לפי בסיס סטנדרטי, זה פשוט המקדמים. נכון, זה בדיוק המקדמים שכל הזמן לקחנו. כלומר, כל פעם שלקחנו פולינום והסתכלנו על המקדמים שלו, למעשה הסתכלנו על וקטור הקורדינטות שלו לפי הבסיס הסטנדרטי. זה מה שעשינו. ולמה זה טוב? על זה נדבר בשיעור הבא. בינתיים רק נראה איך מוצאים וקטור קורדינטות או להפך, בהינתן וקטור קורדינטות, איך מאתרים את הפולינום עצמו. עכשיו, שוב, ניקח את הפולינום שלנו, ואנחנו רוצים למצוא וקטור קורדינטות לפי הבסיס B שכתוב לנו כאן. מה אנחנו צריכים לעשות? לפתור את המערכת PX, הצבתי, שווה לאלפא כפול הראשון, ועוד בית כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי, ועוד דלתא כפול הרביעי. כמובן שתמיד יש פתרון, והוא יחיד, כי תמיד יש וקטור קורדינטות, ורק אחד. עכשיו, שימו לב. אני אוהבת לקרוא לבסיס הזה המשנה לסטנדרטי. למה? כי אני אראה לכם עכשיו כמה קל לכתוב צירוף לינארי עם בסיס כזה. בסיס אחר זה לא קל, עם הבסיס הזה זה קל. ולכן אני קוראת לו, סטנדרטי הוא לא, כי זה לא מיידי, אבל הוא המשנה לסטנדרטי, כי קל מאוד לעבוד איתו. בואו אני אראה לכם איך עושים את זה. אני רושמת לכם פה. את התשובות, ואני אראה לכם איך אני מוצאת את זה מהר. אבל, ממליצה לכם לבדוק לבד את החשבונות. אם תבינו מה שאני אסביר עכשיו, תוכלו תמיד באמצעות הבסיס הזה, שכל פעם יש לי את אחד החזקות של X שהולך ונעלם, וכל המקדמים פה הם אחד, לעשות את החשבונות בעל פה. שימו לב. אני רואה ש-X בשלישית מופיע רק בפולינום הראשון. לכן הדרך היחידה לקבל מינוס 3X בשלישית זה אם אני אקח את הפולינום הראשון ואכפול בשל... במינוס 3. כלומר, אין ברירה, אלפא חייב להיות שווה למינוס 3. אבל שימו לב, אני כופלת את הכל במינוס 3, לכן גם המקדם של X בריבוע יהיה עכשיו מינוס 3. אבל רגע, אני לא רוצה שהוא יהיה מינוס 3, אני רוצה שהוא יהיה 5. איך אני אתקן את זה? אני אתקן את זה עם הפולינום השני, כי X בריבוע מופיע רק פה, אף אחד אחר לא יקלקל את מה שאני אתקן עכשיו. אז אם לי יש כרגע מקדם מינוס שלוש, ואני רוצה שהוא יהפוך לחמש, מה אני עושה? אני אוסיף 8, כי מינוס שלוש ועוד, חמ... ועוד 8 ייתן לי את החמש שאני רוצה. ולכן, את הפולינום הזה אני לוקחת 8 פעמים, בטא שווה 8. אבל רגע, כשאני מתקנת את x בריבוע, אני משנה גם את המקדם של x ושל 1. ולכן עכשיו, גם המקדם של x ושל 1 יהיו שווים ל-5. אבל אני לא רוצה כאן 5, אני רוצה כאן מינוס 4. איך מתקנים את המקדם של x? נכון, רק עם 1 ועוד x, כי הוא לא מופיע בשום מקום אחר. ולכן, יש לי 5 ואני רוצה מינוס 4. אני צריכה לרדת 9. ולכן גמא יהיה שווה למינוס 9. נכון, כבר הבנתם, אני מקווה. גם אחד עכשיו הפך למינוס תשע, סליחה, הפך למינוס ארבע, אבל אני רוצה שהוא יהיה שווה לשתיים. אני אתקן אותו עם זה. למה יהיה שווה דלתא? אני רוצה את המינוס ארבע להפוך לשתיים, אז אני צריכה להוסיף שש. והנה, דלתא שווה לשש. את החשבון הזה אפשר לעשות בראש. לא מסתדרים, לא היה ברור, תכתבו את המשוואות, הן לא מסובכות, ותפתרו אותן. מה תקבלו? בדיוק את הפתרון הזה. איך אני יודעת? תמיד יש פתרון, ורק אחד. אם כך, בואו נסכם, מה קיבלנו? שוקטור הקורדינטות של הפולינום שלנו, px שהוא 2 מינוס 4x עוד 5x בריבוע מינוס 3x בשלישית, לפי הבסיס החדש הזה b, יהיה שווה למינוס שלוש, שמונה, מינוס תשע, שש. שימו לב להקפיד לשים את המקדמים לפי הסדר. הראשון כופל את הראשון, השני כופל את השני, השלישי כופל את השלישי, והרביעי כופל את הרביעי. והנה הסעיף השלישי, אני מזכירה לכם. נתנו לי פולינום כלשהו, את וקטור הקורדינטות שלו לפי בסיס V. מי הוא? שתיים, אחד, אפס, מינוס שתיים. ואנחנו רוצים לזהות מי זה הפולינום G. ולכן, אם אני יודעת את הבסיס ואני יודעת את המקדמים, אני צריכה לכפול ולחבר, לכפול ולחבר, ומשם לקבל את G. אז הנה GX. זה יהיה שווה לפעמיים הפולינום הראשון בבסיס B, ועוד פעם אחת הפולינום השני, ועוד אפס פעמים הפולינום השלישי, ועוד מינוס שתיים פעמים הפולינום הרביעי. תעשו את כל החשבון, תחברו הכל ביחד. ותקבלו ש-GX שווה ל-1 ועוד 3X ועוד 3X בריבוע ועוד 2X בשלישית. נתתם לי קורדינטות, נתתם לי בסיס, אני הצלחתי לשחזר את הפולינום GX. שימו לב שלו הייתי לוקחת עבור הפולינום GX את וקטור הקורדינטות לפי הבסיס הסטנדרטי, מה זה היה? לא צריך לעשות חשבונות. פשוט המקדמים. 1, 3, 3, 2. 1, 3, 3, 2. כשעובדים עם הבסיס הסטנדרטי, מה שאני רואה בעין, זה גם מה שאני צריכה. כשהבסיס הוא לא סטנדרטי, צריך לפתור מערכת משוואות. הנה דוגמה נוספת. הפעם אני לוקחת את v להיות r3. הוקטור שלי יהיה מינוס 1, 5, 4. ואני רוצה למצוא את וקטור הקורדינטות של w לפי הבסיס הסטנדרטי, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0 1. ואחרי זה אני רוצה למצוא לפי הבסיס, 1, 1, 1, 2 מינוס 1, 0, 3, 0, 2. שימו לב שאני כבר אומרת לכם שזה בסיס, לכן יהיה פתרון יחיד תמיד. כל תוצאה אחרת אומרת שמישהו פה טעה. או טעיתם בחשבון אם קיבלתם שאין פתרון, או אין סוף פתרונות, או שמה שחשבנו שהוא בסיס, הוא לא באמת בסיס. כמובן שאם אני אומרת שזה בסיס, אני כבר בדקתי. אז בואו נכתוב צירוף לינארי באמצעות הבסיס, הבסיסים הנתונים בסעיף א' ובסעיף ב'. אז בסעיף א', איך כותבים את 1 מינוס 5 4 באמצעות הבסיס הסטנדרטי? נכון, פעם אחת הראשון, ועוד חמש פעמים השני, ועוד ארבע פעמים השלישי. מינוס אחד הראשון, חמש השני וארבע השלישי. ולכן, מהו וקטור הקורדינטות של w לפי הבסיס הסטנדרטי? מינוס אחד, חמש, ארבע. אבל רגע, מינוס אחד, חמש, ארבע זה גם הוקטור עצמו. נכון, שמת לב יפה. ב-fn וקטור קורדינטות של, ד... של וקטור מסוים, לפי בסיס סטנדרטי, שווה לווקטור עצמו. רק ב-fn. קורדינטות לפי סטנדרטי זה הוקטור עצמו. למה רק ב-FN? כי אם אני נמצאת במרחב אחר, וקטור הקורדינטות נמצא במרחב אחר, אבל הוקטור עצמו נמצא במרחב מסוים, וקטור הקורדינטות ב-FN. מה קורה ב-FN? גם הוקטור וגם וקטור הקורדינטות, שניהם נמצאים באותו מרחב, ולכן הם באמת מתלכדים. ו... עכשיו אנחנו רוצים למצוא את וקטור הקורדינטות לפי בסיס אחר. מה אנחנו צריכים לעשות? כמובן לכתוב צירוף ליניארי. אלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי. הפעם עם בסיס כזה בעל פה אני לא יודעת לפתור. רושמים את המשוואות, אלפא ועוד שתי בטא ועוד שלוש גמא שווה למינוס אחד וכן הלאה, ומקבלים איזושהי מערכת אי הומוגנית, שכל מה שאני יודעת כרגע להגיד לכם, שיש לה פתרון, והוא יחיד. אני כבר עשיתי את החשבונות לבד, וקיבלתי שאלפא יוצא 2, בטא יוצא מינוס 3 וגמא יוצא 1. כמובן, אפשר לבדוק שלא טעיתי, ואפשר לבדוק שאתם עושים את החשבון לבד ומקבלים תשובה כמו שלי. תמיד אני מציעה לכם את התרגילים שאני לא עושה עד הסוף להשלים לבד. אם כך, מהו וקטור הקורדינטות של W, או אותו וקטור לפי הבסיס החדש B, המקדמים בצירוף הלינארי? 2 מינוס 3, 1. והנה דוגמה שלישית. הפעם אני לוקחת את v להיות מטריצות 2 על 2. ואני לוקחת את המטריצה a להיות 1, 2, 2 מינוס 5. מה אני רוצה לעשות? למצוא את וקטור הקורדינטות של a לפי הבסיס? נכון, הבסיס הסטנדרטי. של המטריצות 2 על 2. מה אני צריכה לעשות? לקחת את A ולכתוב כצירוף לינארי של הבסיס הסטנדרטי. רגע, ואיך כותבים את זה? פעם אחת הראשון, פעמיים השני, פעמיים השלישי, מינוס חמש פעמים הרביעי. נכון, זה מה שאמרנו לשטח מטריצה. כשאני לוקחת את המטריצה A, 1, 2, 2, מינוס 5, וכותבת אותה כשורה ארוכה, מה באמת עשיתי? נכון, לקחתי את וקטור הקורדינטות שלה לפי הבסיס הסטנדרטי. A היא איבר במרחב המטריצות 2 על 2, וקטור הקורדינטות הוא איבר ב-R4, המטריצות שלנו ממשיות. ואז לוקחים מטריצה, משטחים לשורה ארוכה, זה נקרא לקחת וקטור קורדינטות. עכשיו אני רוצה לכתוב לפי הבסיס, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1. נכון, זה נראה מוזר, לא? אמרנו שהמימד של r, 2, 2 הוא 4. מה פתאום אני מביאה לכם בסיס עם שלוש מטריצות? אהה, שימו לב שהמטריצה A היא מטריצה סימטרית. אני יכולה להסתכל עכשיו על A בתור A-VAR במרחב המטריצות הסימטריות. ובמרחב המטריצות הסימטריות המימד שלו הוא 3, ולכן כל מטריצה סימטרית תהיה צירוף ליניארי של בסיס עם שלושה איברים. והנה בסיס עם שלושה איברים, זה בסיס של מרחב המטריצות הסימטריות, ולכן וקטור הקורדינטות של A כאיבר במרחב המטריצות הסימטריות, יהיו לו רק שלושה רכיבים. איך זה ייראה? אנחנו נכתוב את הצירוף הלינארי של 1, 2, 2, מינוס 5 באמצעות הבסיס הזה, ונקבל שהמטריצה A, וקטור הקורדינטות שלה לפי הבסיס B הוא 1, 2, מינוס 5. פעם אחת הראשון, פעמיים. השני ומינוס חמש פעמים השלישית. שימו לב, ב-R2,2 וקטור הקורדינטות היה 1, 2, 2, מינוס 5. שתי המטריצות האלה עומדות כל אחת בפני עצמה, כי במרחב המטריצות 2 על 2, מותר לי לקחת כמה פעמים שאני רוצה את זה כדי שיצא פה מספר, וכמה פעמים שאני רוצה את המטריצה הזו כדי שיצא פה מספר אחר. אבל במטריצות סימטריות, שני האיברים פה שווים, ולכן יש לי רק מטריצה אחת, שתחייב אותי שמה שיש בפינה 1-2 שווה למה שיש בפינה 2-1. ולכן את המטריצה הזו אני לוקחת פעמיים כדי לקבל את השתיים שכאן, יחד עם השתיים שכאן. לא להתבלבל, אנחנו צריכים לבחון באיזה מרחב אנחנו נמצאים, מהו המימד שלו, מהו בסיס שלו, ולפי זה למצוא וקטור קורדינטות. וזהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא, נראה תיאוריה שקשורה לווקטור קואורדינטות. תודה רבה לכם.